אז שלום, תודה שבאתם. אנחנו פה היום נדבר על הנושא הקליל לשעת ערב זו של הפסקות הריון. אני ענת שלם, אני עובדת כאן במכון בכתבי תיאוריה וביקורת, וחוץ מזה אני גם דוקטורנטית למגדר בבר אילן, ואני כותבת את הדוקטורט שלי על פילוסופיה של הריון לא רצוי בתוכנית ללימודי מגדר בבר אילן, שרונית היא ראשת התוכנית ומיד היא תציג את עצמה. ואני גם אקטיביסטית של זכויות פריון ורבייה, ואני מייעצת ומסייעת לנשים בתהליכים של הפסקות הריון. אז אני פה היום גם בכובע של הפילוסופית וגם בכובע של האקטיביסטית. ורונית, מורתי. תודה ענת, אני רונית הרשי, אני ראשת התוכנית ללימודי מגדר בבר אילן, אני חוקרת הלכה, מגדר, פמיניזם דתי, להט"ב ויהדות ועוד כל מיני דברים, ואני גם עמיתת מחקר במכון הרטמן, זה בצד האקדמי. בצד האקטיביסטי אני חברה מזה שנים רבות בקולך, שזה פורום של נשים דתיות פמיניסטיות, וגם חברה בוועד המנהל של מרכז רקמן בבר אילן, שפועל למען זכויות של נשים עגונות ומסורבות גט. וכתבתי לאחרונה ספר, כן. בדיוק אני רציתי להגיד, את מצטנעת פה. כן. ולאחרונה התפרסם ספרי בעברית על הפסקות הריון, שנקרא אישה או חווה, שבעצם זה ניסיון לראות אם אפשר לעשות דו שיח הלכתי פמיניסטי בין הנושא הסבוך הזה של הפסקות הריון מבחינה הלכתית לבין התפיסות הפמיניסטיות, ואפשר לרכוש אותו בהוצאת מגנס. אז באמת לערב פה היום קוראים פה זה לא אירופה, והפסקות הריון זה אחד הנושאים אולי היחידים שבהם אולי אפשר לומר בשמחה שפה זה לא אירופה, או לפחות בשמחה שפה זה לא מזרח אירופה, ובטח בשמחה שפה זה לא ארצות הברית. אז אנחנו ננסה היום ככה בינינו גם קצת להבין את המצב הייחודי שיש בארץ בנוגע להפסקות הריון, גם מבחינת החוק, גם מבחינת איך שהדברים פועלים בפועל. ואחר כך ננסה אולי גם להבין קצת מה זה אומר על להיות אדם, להיות אישה, כל מיני שאלות קטנות כאלה שנראה אם נספיק לפתור אותן. אז אני אגיד ככה, זה מפחיד, זה מפחיד, הפלות זה מפחיד. אני אגיד ככה על קצה המזלג, על המצב בארץ והייחודיות שלו. אני מניחה שרובכם לפחות מכירים באופן כללי שאנחנו נמצאים עכשיו ממש בשנים האלה, בשנות ה-20 של המאה ה-21, בתקופה מאוד סוערת בכל הסיפור הזה של הפסקות הריון. מצד אחד ממש עכשיו, שנה שעברה בארצות הברית, בית המשפט העליון ביטל את הפסיקה שאסרה לאסור על הפסקות הריון, ובכך נפתח גל שכרגע יש בארצות הברית 15 מדינות שכבר אסרו על הפלות, בכל מיני רמות, כולל מדינה אחת, מיסיסיפי אם אני לא טועה, טנסי. בטנסי אסור לעשות הפסקות הריון בכל מצב, כלומר גם בגלל אונס, גם בגלל גילוי עריות, גם אם חיי האישה נמצאים בסכנה. אין שום החרגה לחוק של האיסור על הפסקות הריון בטנסי, ובמדינות אחרות בארצות הברית החוקים הם מחמירים ברמות כאלה ואחרות. בפולין גם כן ב-2020 אסרו גם על המעט הפסקות הריון שעוד היו מותרות שם, הפסקות הריון בגלל מומים בעובר, בגלל בעיות בריאותיות אצל האישה, נאסרו פחות או יותר בין לילה בפולין, והיום מותר להפסיק לעשות הפסקות הריון בפולין רק במצבים שבהם יש סכנה מיידית לחיי האישה. כבר היו מצבים שנשים מתו בזמן שהרופאים חיכו שהסכנה לחייהם תהיה מיידית מספיק כדי שאפשר יהיה להפסיק את חייהן. אז זה מצד אחד, אנחנו רואות מין גל, אפשר לקרוא לו אולי גל שחור ברחבי העולם של החמרות. במקביל, באופן מפתיע, באמריקה הלטינית יש את מה שקוראים לו הגל הירוק,
גל חזק וסוחף שעובר בין מדינות באמריקה הלטינית, התחיל בארגנטינה ועבר לקולומביה, וממש ממש תרים מהתנור אתמול בית המשפט העליון במקסיקו, אמר שזה אסור פדרלית בכל מקסיקו לאסור על הפסקות הריון, ממש ממש אתמול זה קרה. אז יש מין גלים כאלה שהולכים לכל הכיוונים, וגם הם באיזשהו אופן מאתגרים כל מיני הנחות שהנחנו לדבר הזה. נגיד, הם לא בהכרח שמדינות חילוניות מתירות הפסקות הריון ומדינות דתיות אוסרות עליהם. כל המדינות האלה באמריקה הלטינית של הגל הירוק הן מדינות מאוד קתוליות. גם אירלנד, מדינה מאוד קתולית, שעד 2018 היה אסור שם הפלות, שוב, עד מצב שחייה מאישה היא עומדת למות ברגע זה, ומ-2018 העבירו שם חוק, עכשיו יש שם מדיניות מאוד מתירנית. אז יש שינויים לכל מיני כיוונים, נראה לי שחלק ממה שאולי ננסה לחשוב זה על איזה גל ישראל עומדת לרכב היום. ובתוך כל זה המצב בישראל הוא מתעתע. כי מצד אחד החוק בישראל הוא מה שקוראות לו חוק עוסרני. אוקיי? החוק בישראל אומר אסור לעשות הפסקת הריון אלא במקרה ש. אוקיי? ואז הוא מונה ארבעה כללים, ארבעה מצבים שבהם מותרת הפסקת הריון, ודורש שהאישה תעבור עם ועדה כדי שיאשרו לה את הפסקת ההריון. אישה לא יכולה פשוט לבוא ולהגיד אני רוצה להפסיק את ההריון שלי, לבוא לרופא ושהוא יעשה לזה, נגד החוק, צריכה לעבור ועדה. במובן הזה לכאורה אנחנו אומרות שישראל יש לה מדיניות עוסרנית ומחמירה, אבל בפועל הוועדות האלה מאשרות, נכון לסטטיסטיקה של 2021, 99.6% מהפניות שמגיעות אליהם. אז בפועל בעצם יש נגישות מאוד גבוהה להפסקות הריון. לא רק זה, אלא שהחל מהשנה 2023 הפסקות הריון נכנסו לסל הבריאות לכל הגילאים. כלומר כרגע בעצם כל אישה שפונה לוועדה יאשרו לה ויכולה לקבל את הפסקת ההריון בחינם. במובן הזה תמיד אני אומרת את החלק הזה בשושו, כי יש מין אווירה כזאת שאף אחד לא יספר לממשלה, אבל אל תגלו לאף אחד, אבל ישראל היא, אפשר לומר שהיא כרגע המדינה עם הכי הרבה נגישות להפסקות הריון בעולם. אז רונית. שנתחיל עם ארצות הברית דווקא. אוקיי, אני אענה לשאלתך. זה באופן ברור ופשוט, זה קשור לתפיסות עתיקות, הייתי אומרת, של הנצרות הקתולית. וזה מאוד מאוד משפיע על השיח הפוליטי בארצות הברית. זה, הייתי אומרת שהפלות זה ממש נייר הלקמוס שמבחין בין שמרנים לליברלים שם. ואין מערכת בחירות שזה לא נמצא, כמעט אין מערכת בחירות שזה לא נמצא בלב העניין שם. עכשיו, בשביל להבין את זה דווקא צריך להגיד משהו על העמדה היהודית, אז אולי נתחיל בזה. זה מאוד מעניין שיש, אנחנו רואים את הפיצול בין העמדות היהודיות לנוצריות כבר בספרות המאוד מאוד מוקדמת, בספרות חז"ל המאוד מוקדמת ואבות הכנסייה. ספרות חז"ל המאוד מוקדמת, הגישות ההלניסטיות שמשם נמשכה התפיסה של אבות הכנסייה. עד כדי כך רחוק זה הולך הסיפור הזה. כי למשל, אם תיקחו את הפסוק בתורה בפרשת משפטים, שזה המקום היחידי במקרא שיש בו סיטואציה בכלל של הפלה או של הפסקת הריון, זה בפרשת משפטים בספר שמות, וכי ינצו אנשים ונקפו אישה הרה ויצאו ילדיה ולא יהיה אסון, אנוש יענש כאשר ישית עליו בעל האישה ונתן בפלילים, ואם אסון יהיה ונתת נפש תחת נפש. הפסוק הזה על כל העמימות הפרשנית שלו, ממש אפשר לראות ממנו את ההתפצלות הזאת בין רוב מוחלט אם לא כל הגישות היהודיות לבין העמדות ההלניסטיות שמשם נמשכו אבות הכנסייה והעמדות הנוצריות. כאשר, אני אגיד רק במשפט אחד, כאשר על פי כל הפרשנים היהודים לפסוק הזה, אנוש יענש כאשר ראשית עליו בעל האישה ונתן בפלילים, הכוונה היא שהעובר על פי התפיסה המקראית הוא רכוש הגבר,
ואם האישה עברה הפלה כתוצאה מהשני האנשים האלה שהלכו מכות ופגעו בה, הם צריכים לפצות את בעל האישה בפיצוי כספי, כי העובר נתפס כ... זאת לא עבירה פלילית, אם אפשר לומר כך. ורק אם יהיה אסון, כאשר המילה אסון מוסבת על האישה ולא על העובר או העוברים, רק אם יהיה אסון, כלומר אם האישה מתה, רק אז על פי הדין המקראי, שכמובן בוטל אחר כך, יש לה פוגעים עונש מוות, אבל רק אם האישה מתה, זאת אומרת שהעוברים על פי התפיסה היהודית הזאת, על פי כל הפרשנים היהודים, לא נחשבים אדם. לעומת זאת, תרגום השבעים, כבר הספטואגינטה, מתרגם ולא יהיה אסון, כאשר הכוונה היא שזה מוסב על העוברים ולא על האישה. כלומר, האסון הוא כבר אם העוברים מתו או נשלמה צורתם והם מתו, והם רואים בזה ממש אובדן של נפש. אז שורשי המחלוקת הזאת מגיעים ממש עד לתקופות מאוד מאוד מוקדמות. נמשיך בקו ישיר. באמת, אני חושבת, השאלה ש... מעניין אותי לשאול אותך, או אותנו שנדבר עליה, זה עד כמה, מה התפקיד של היהדות בתוך המצב הזה של הייחודי של הפסקות הריון בישראל? המצב החוקי, את מתכוונת. המצב החוקי, הפער בין המצב החוקי, כמו שתיארת, שזה בהחלט נכון שהוא בחוק הפלילי זה אסור, לבין המציאות בפועל, בהתאם לסעיפים שמחריגים אפשרות לעשיית הריון, שבסוף בעצם יש פה נגישות גבוהה מאוד לעשיית הפלות. זה מאוד מעניין, זה מאוד מזכיר את האופן שבו בנויה ההלכה ברמה העקרונית, ותכף אני אסביר, אבל זה גם נובע בהחלט מהעובדה שעד למאה ה-20 לכל הפחות, רוב מוחלט של התפיסות היהודיות, כפי שאמרתי לך קודם, וכשרואים את הסוגיות האלה בתלמוד ואחר כך בספרות הפסיקה בראשונים ובאחרונים, אנחנו בעצם למדים ש ההלכה מעולם לא ראתה בעובר אדם או נפש בלשון חז"ל עד לרגע תחילת הלידה. זאת אומרת, החלוקות העקרוניות, לפחות שאני מצאתי בספרות ההלכתית, ברובן המוחלט סבורות שעד 40 יום מתחילת ההיריון העובר הוא מה שההלכה קוראת מיה באלמה, כן? סתם מים. מ-40 יום והלאה העובר הוא ירך אמו, כלומר, הוא אחד מאיבריה. אז נכון שאסור לבן אדם סתם לחבול בגופו, אבל כמובן שאם יש צורך, אז זה בוודאי מותר. ומתחילים להיזהר במעמדו המוסרי של העובר רק מי שהתחיל תהליך הלידה. זה לדעתי מה שקורה פחות או יותר ברוב מוחלט של הגישות ההלכתיות עד ראשית המאה ה-20, או סוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20. שם אנחנו מתחילים לראות פרץ החמרה, שיש לו כמה סיבות מעניינות, אני חושבת, אני אגיד אותה ממש בכותרת. סיבה אחת, זה באמת, אפרופו עמדות נוצריות, זה מין איזה סוג של התבטלות כלפי העמדות הנוצריות, מה, הכמורה וראשיה יוצאים חוצץ כנגד הפלות, והם חושבים שמדובר ברצח ואנחנו נתיר הפלות, זה חילול השם, ממש כותב במפורש כך אחד הרבנים, מי שהיה רב ראשי לאנטוורפן ואחר כך קם בארץ. זאת אומרת, עכשיו זה ברור לכם שטענת חילול השם יכולה מיידית להתהפך, תלוי מה אנחנו תופסים כאן כעמדה המוסרית העליונה יותר, ההגנה על העובר או ההגנה על האישה, זה נדמה לי ברור לחלוטין. אז זאת סיבה אחת, מין איזה בחינה של העמדות היהודיות מתוך איזה, כמעט הייתי אומרת רגש נחיתות, אנחנו פחות מוסריים מהנוצרים, משהו כזה. סיבות נוספות, בין השאר, הן הסוגיה הדמוגרפית, ללא כל ספק, השואה, ואחר כך הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כאילו למלא את שורותיו החסרות של העם היהודי, ואנחנו לא יכולים לראות פה שקופיות, אבל הייתי מראה לכם כל מיני כרזות מרתקות בהקשר הזה. וסיבה נוספת, אני חושבת שהיא קשורה לסוג של אנטיתזה לתנועות הנשים. ככל שתנועות הנשים ביקשו יותר ויותר ליברליזציה וחירויות פריון באופן כללי, כך תפיסות הלכתיות לפחות מסוימות הלכו והקשיחו את עמדתם. אז זה מה שקורה במאה ה-20, ובכל זאת, אז החוק הישראלי בפן הגלוי שלו, בוא נאמר ככה, בפן הפורמלי רשמי שלו, הוא אוסרני. והוא מבטא לכאורה את הסנטימנט הזה של ההלכה
של ההחמרה שיש בתפיסות ההלכתיות במאה ה-20. מצד שני, הוא מאוד מתירני בפועל. זאת אומרת, יש כמה וכמה סעיפים שבעצם מכסים כמעט, כמעט את כל המצבים, וכמו שענת אמרה בצדק, הוועדות להפסקת הריון מתירות כמעט באופן גורף את כל, את כל הבקשות. זה עדיין לא אומר שנשים לא עוברות שם סיטואציות בעייתיות, אני לא נכנס לזה כרגע, אבל אז יש פה כאילו איזה פער. עכשיו, זה מעניין שגם ההלכה בנויה על הפער הזה. אני רק אגיד לפני שאת תגידי את הנקודה הזאת, שבעצם אנחנו, נראה לי הרבה פעמים בשיח הציבורי בישראל, אז אנחנו חושבים על הדת כגורם שהוא הגורם המחמיר, שבגללו שמחמיר על הפסקות הריון, אבל באיזשהו אופן הוא גם היהדות והדרישות ההלכתיות של היהדות הם גם חלק מהסיבות להתרות של הפסקות הריון. כאילו אם אנחנו מסתכלים, עשיתי פה רשימה של כל המדינות בארצות הברית ובאירופה ובזה שאסרו על הפלות, אז נותנים מחרגות לאונס, לגילוי עריות, לסכנה לחיי האישה, ובחוק הישראלי יש החרגה לנשים לא נשואות. אוקיי? אין את זה בשום מקום, בשום מדינה אחרת שיש בחוק הישראלי, וזה במובהק מתוך ניסיון להימנע מממזרות. כלומר, הכוחות ההלכתיים פה הולכים לשני הכיוונים, הם לא רק הכוחות הזה. רגע, נשים רווקות, אם נולד ילד הוא לא ממזר. עדיין הם הכניסו אותם לחוק. אבל אוקיי. אבל רגע, זה מעניין מה שאת אומרת, כי בארצות הברית למשל, נשים יהודיות, אני קראתי שיש איזה עתירה, או שהן חושבות להגיש עתירה בשם חופש הדת. בגלל שהעמדות היהודיות הן הרבה יותר מתירניות לגבי הפלות, כדי שהחקיקה בכל מיני מדינות, גם אם היא אוסרנית, בשם חופש הדת היא תאפשר לנשים יהודיות את הזכות לבצע ספות הריון. עוד יהיה גל של גיור המוני. נשים יתגיירו בהמוניהן כדי לאפשר לעצמן את הזכות להפסקות הריון. סליחה, אבל התחלת להגיד. כן, אז אני אומרת שזה מאוד מעניין מה שקורה. זאת אומרת, שבבסיס של ההלכה היא בהחלט יחסית מתירנית לגבי הפסקות הריון. יש מגמות מאוד חזקות של החמרה במאה ה-20, לא רק בנושא הזה, בהרבה מאוד נושאים, שעל זה צריך לדבר בנפרד, יש לזה כל מיני סיבות. לגבי הפלות מניתי פחות או יותר את הסיבות שאני רואה. אז יש החמרה, אבל בפועל גם אלה שמחמירים, תראו, יש גבול כמה אפשר להגיד, ההלכה חושבת שהפלה זה רצח, כשזה פשוט לא נכון. אז יש גבול כמה אפשר להגיד את זה, וזה מה שמאפשר את הגמישות של הוועדות ושל הסעיפים האלה שבסופו של דבר מאפשרים לנשים לעשות הפסקות הריון. אז מה שהתחלתי לומר זה שההלכה גם בנויה באופן כזה, שברובד הגלוי הציבורי, הרבה מאוד פעמים פוסקי הלכה, יש להם רטוריקה מאוד מחמירה, נוקשה, אוסרנית. זה כביכול לחנך את הציבור, כן? אז רבנים אומרים, אוקיי, אז לגבי הפסקות הריון, אז בואו, אנחנו חייבים להגיד שזה אסור, כי זה הערך של קדושת החיים ושאר הסיבות שמניתי. אבל בפועל, הרבה מאוד פעמים, כשאנשים מגיעים לפוסקי הלכה, זוגות או בודדים, בשביל לפתור את הבעיות שלהם באופן פרגמטי, ברמה הפרטית, ההלכה היא הרבה הרבה יותר גמישה ופרקטית. ואותם פוסקים, אותם רבנים שבציבורי, מאוד יכול להיות, פומבי יגידו שאסור לזוג ספציפי יתנו היתר. נכון, מאוד יכול להיות. הם מבקשים אבל בדרך כלל להסתיר את ההיתר הזה. ואני כתבתי באמת איזשהו מאמר על הבעייתיות בפער הזה, כי הפער הזה הרבה מאוד פעמים משרת בעיקר את החזקים ופחות את האוכלוסיות היותר מוחלשות, שיש להם פחות נגישות למוקדי הכוח, הם פחות יודעים למי לפנות כדי לקבל תשובה שתפתור להם את הבעיה בסופו של דבר. ואני חושבת מהצד של האקטיביסטית, מהצד של האקטיביזם, בעצם זה שיש את אותו פער, כן? אותו פער שאנחנו רואים, המבנה הזה שיש בהלכה, שאומרים שאסור, אבל בעצם מי שיודע את מי לשאול מקבל תשובה שמותר, אנחנו רואות את זה באותו אופן, איך זה פועל עם החוק, בהפסקות הריון, כן? כי נשים שומעות, לנשים נשואות אסור לעשות הפסקת הריון בארץ, כן? את חייבת להגיד בוועדה שבגדת בבעלך, כדי שיאשרו לך, כל מיני אמירות כאלה שאומרות אותם. ואז מי שקצת מקושרת, מי שיודעת למי להתקשר, מי שיודעת את מי לשאול, מאוד מאוד בקלות תקבל את התשובה שזה בסדר, ואם תלך לוועדה יאשרו לה ואין בעיה, ויגידו לה תתקשרי לרופא הזה, תשיגי את האישור הזה, תלכי לשם, יאשרו לך, הכל בסדר. מי שבסופו של דבר באמת נדפקות מזה,
כן? זה הנשים היותר מוחלשות, הנשים שלא יודעות למי להתקשר ואת מי לשאול. ובסופו של דבר, בגלל שבאמת הוועדות מאשרות יותר מ-99% ממי שפונות אליהם, בעצם הבעיה, אחד המחסומים העיקריים להפסקות הריון בארץ, בעיניי, לפי איך שאני רואה את המצב כרגע, הוא סינון עצמי. אוקיי? נשים ששמעו שאסור לנשים נשואות, ששמעו שהוועדות נורא נורא מפחידות, ששמעו שהן יאלצו להגיד שהן משוגעות, כל מיני דברים כאלה, וויתרו מראש, ופשוט לא פנו. יש לי סיפור על זה, מעניין. כן. סיפרה לי אחת מרופאות הנשים הירושלמיות הידועות, שגם עובדת לא מעט עם המגזר החרדי. היא סיפרה לי שפעם אחת הגיעה אליה אישה, אני לא זוכרת באיזה חודש היא הייתה, ושהיא נמנעה מלעשות אולטרסאונד, אבל כנראה שהייתה איזו אינדיקציה שבגלל זה בסוף היא כן באה לעשות, והסתבר שהעובר הוא אנצפלוס. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם יודעים מה זה עובר אנצפלוס, זה עוברים שתוחלת החיים שלהם היא לא, מעל 4 שנים אין כמעט דבר כזה, וזה באמת משהו במבנה המוח חסר, משהו איום ונורא. עכשיו, האישה הזאת הייתה, נדמה לי, שייכת לחסידות חב"ד, אם אני לא טועה, אבל אל תפסו אותי על המילה, והיא באה לעשות את האולטרסאונד, והרופאה אומרת לה את מה שהיא אומרת לה, והאישה הזאת אומרת, אוקיי, טוב, אבל אין לי מה לעשות, הרי זה ברור שאף אחד במגזר שלי ובקהילה שלי, אף רב לא יתיר לי לעשות פה הפסקת הריון. אז הטכנאית של האולטרסאונד, שבמקרה הייתה גם אישה חרדית, וגם מאותה חסידות או מאותו מגזר, אמרה לה, בואי, אני מכירה, בואי תתקשרי לרב הזה והזה, וכך היה. אז זה ברור שהפער הזה לא תמיד עובד לטובת החלשים. אז אני במקרה שמעתי לפני כמה חודשים אקטיביסטית חרדית נפלאה בשם נעמה עידן, שזה ממש מפעל חייה ללמד נשים חרדיות את האופציות שעומדות לרשותן, ללמד אותן להתנסח בשפה כזאת כדי להסביר לרבנים מה בדיוק קורה ומה עמדתן, או מה, בקיצור, לתווך בשפה שתהיה מובנת בין המציאות הרפואית וגם המציאות הרגשית, נפשית, אישית שלהן לרבנים. אז זה באמת דברים, זה דברים שמתחילים עכשיו לקרות בחברה החרדית. אני מסכימה איתך שעדיין יש פער, בהחלט. מה שאני רציתי להגיד קודם זה שבעצם נוצר מצב אבסורדי, שאחד החסמים, אני לא אגיד החסם המרכזי, אבל אחד החסמים המשמעותיים עבור נגישות להפסקות הריון בישראל הוא אקטיביסטיות למען הזכות להפסקות הריון. זאת אומרת, עצם זה שאנחנו נלחמות נגד הוועדות ואומרות שהוועדות הן חרפה, הן באמת חרפה, ושזה לא ראוי, ושנשים צריכות לשקר, וכל הדברים האלה שהם נכונים, אבל גם לא נכונים. בסופו של דבר, אנחנו, בזה שאנחנו עושות נפשות לדבר הזה ומספרות על הקשיים ועל המכשולים, באיזשהו מקום אנחנו הסוכנות שגורמות לנשים לחשוב שהן לא יכולות, ולסנן את עצמן ולא לגשת לוועדות בכלל, לא לנסות. ולא רק נשים חרדיות, אני מכירה נשים חילוניות, משכילות, דוקטוריות, שהרופא שלהם אמר להם, את נשואה, אין סיכוי שיאשרו לך מה יש לך ללכת, או שחברה שלהם או אחותן, או מי שאמרה להם, לא מאשרים לנשואות, לא, מה עכשיו תגידי שבגדת בבעלך, זה אי אפשר, זה לא מתאים, זה לא זה, והם בעצמם הם ויתרו על ללכת, כי הם חשבו שלא יאשרו להן, אוקיי? אם היו הולכות, היו מאשרים להן, כי כאן. נכון, הן היו צריכות להביא אישור פסיכיאטרי, אבל האישור הפסיכיאטרי שצריך, א', היום זה עוד דבר מעניין שקורה בישראל, שממש השנה, בסל הבריאות שאושר השנה, בסל התרופות של השנה, בסל הבריאות אישרו את המימון לכל גיל, אבל לפני זה ניצן הורוביץ, הדבר האחרון בערך שהוא הספיק לעשות בכהונתו כשר הבריאות, זה לעשות שינוי בנהלים, עד אז היה צריך באמת להביא אישור מפסיכיאטר, כדי שיעיד שאת במצב נפשי קשה ולכן צריך לאשר לך לעשות הפסקת הריון על סעיף נפשי, והחל מלפני שנה אפשר להביא את האישור הזה גם מרופא משפחה, עובדת סוציאלית, פסיכולוגית. זה הסיר חסם מאוד מאוד משמעותי שהיה
לנשים הן נשואות. בעצם בגלל שהחוק מאשר לכל אישה לא נשואה, אז היחידות שצריכות להביא סיבה שלא יכולות לבוא לוועדה וסתם להגיד כי אני רוצה, זה נשים נשואות. אז לפני זה באמת הייתי צריכה ללכת לפסיכיאטר, זה דרש ממך את הכסף לקבוע פגישה פרטית לפסיכיאטר, כי דרך הקופה זה ייקח לחצי שנה, הילד כבר יחגוג בר מצווה. אז היית צריכה כסף כדי לקבוע פגישה פרטית עם פסיכיאטר, היית צריכה להתגבר על הסטיגמה של ללכת לפסיכיאטר, היה איזה חשש, הבחנה פסיכיאטרית, אחר כך הרווחה, תוכל לקחת לך את הילדים, היו כל מיני חששות ומיתוסים סביב הדבר הזה, שהם אמנם לא נכונים, אבל הם היו מאוד משמעותיים, היום זה הרבה יותר פשוט. אבל אני חושבת בכל מקרה שזה נוצר המצב הזה, הכפילות הזאת, שבאיזשהו מקום אמרתי לרונית בשיחה המקדימה שלנו שאולי האופן הכי שבו המשפט שלנו, אפשר להגיד שמערכת המשפט שלנו היא משפט עברי, זה שהיא מחכה את המבנה הזה, כן? של ההלכה הרשמית ומה שקורה בפועל, אם אתה יודע את מי לשאול ואת מה לעשות. כן, רק מה שמעניין פה שהתהפכו היוצרות, כי ההלכה הרשמית הייתה כזאת שהיא לא הייתה אוסרנית בכלל, ומה שקורה לה במאה השנים האחרונות הוא משהו לא טוב, ולא רק בהקשרים של הפסקות הריון. אני אתן לכם אולי דוגמה. אוי, זה... סליחה. זה הטלפון שלך אומר שאנחנו צריכות עוד רגע לקחת שאלות. כן, ניקח שאלות, נכון, כן. רק אני אתן את הדוגמה הזאת, רק בשביל לסבר את האוזן. הרבה מאוד אנשים חושבים, וגם זה מין איזה אמונה מושרשת כזאת של היסטוריונים, הרבה מאוד פעמים בצדק, שמציאות היסטורית מסוימת מכתיבה תגובה כמעט פבלובית, הייתי אומרת, של פוסקי הלכה. או במילים אחרות, אם המציאות נעשית נגיד מאוד מתירנית, אז באופן פבלובי פוסקי הלכה ואנשי הלכה יעדיפו להחמיר, למרות שזה לא ממש עיקר ההלכה. אבל אני כשהסתכלתי גם באופן היסטורי על התפתחות ההלכה בהקשר הזה, אני אתן לכם דוגמה מסוף שנות ה-60 וראשית שנות ה-70 של המאה ה-20, שאז התחיל להתעצב החוק במתכונת הנוכחית שלו, הוא לא עבר הרבה מאוד שינויים מאז. הוא התחיל להתעצב, קמה ועדה ממשלתית, התחיל דיון ציבורי מאוד ענף בנושא, כשהרעיון שהדיונים הציבוריים היו גלויים וידועים, שבאמת הממשלה רוצה לחוקק חוק שיסדיר את העניין בצורה יותר הגיונית, כי עד אז שלט החוק המנדטורי שבאמת היה מאוד אוסרני, למרות שהפסיקה כבר התירה במקרים סכנת חיים לאישה ובריאות, היא התירה כבר לעשות הפסקות הריון, אבל זה לא היה בחקיקה. אז יש לנו שני רבנים מאוד מרכזיים בתקופה הזאת של סוף שנות ה-60 וראשית שנות ה-70. הראשון שבהם הוא הרב יהודה אונטרמן, שהיה הרב הראשי לישראל. והרב אונטרמן ממש הבין את המגמות המתירניות שהולכות ומדוברות בשיח החברתי והמשפטי ושל המומחים וכולי, והרפואי. והוא ממש הלך ועשה שתדלנות אצל מי שאפשר כדי למנוע את המצב הזה, ואז הוא הוציא את אחת התשובות ההלכתיות הכי מחמירות ever בספרות ההלכה שאני מכירה, ואני חושבת שעברתי על לא מעט תשובות הלכתיות כאלה במהלך הדורות, הכי מחמירה לדעתי, שבאמת המהלכים ההלכתיים שהוא עושה שם הם באמת מדהימים בחומרתם, ו אפשר לראות עד כמה האידיאולוגיה הכתיבה פה את האופן שבו הכריע הלכה. ולעומתו, ממש באותם שנים, הרב אליעזר ולדנברג, שהיה מגדולי פוסקי הלכה בסוגיות של הלכה ורפואה, שהוא היה גר ליד שערי צדק, אז לכן הרבה מאוד רופאים משערי צדק התייעצו איתו, והוא הפך להיות מומחה גדול ברפואה והלכה, כתב ממש באותן שנים את אחת התשובות הכי מקלות ever בפסיקת ההלכה. אז לכן אנחנו רואים שלא תמיד מציאות היסטורית שהולכת לכיוון נגיד מתירני מכתיבה בהכרח תגובה הלכתית מחמירה, למרות שלצערי הרב היום אנחנו דווקא יותר ויותר רואים את זה. זה לא אומר שמבחינה הלכתית זה דווקא נכון. אני רוצה עוד 5 דקות נפתח את זה לשאלות, אבל אני רוצה כן שניגע ככה על קצה המזלג בשאלה הבאמת
מופשטת יותר, או רחבה יותר, או בסיסית יותר, שעומדת בבסיס הזה, ואני חושבת שזה עולה גם ממה שאמרת עכשיו על האידיאולוגיה שעומדת בבסיס של ההחלטות האלה. אולי היינו צריכות לפתוח באמירה על למה בעצם זה כל כך משנה הפסקות הריון, ולעסוק בהפסקות הריון. הפסקות הריון מצד אחד זה חשוב, כי זה באמת מניין של חיים, של נשים, חיים בפועל, חיים או מוות, ואיכות חיים, אפשרות לבחור את חייך ועוד כל מיני דברים כאלה. אבל זה גם בעיניי סוגיה שהיא, את אמרת שבארצות הברית היא נייר לקמוס לשמרנים מול ליברלים, בהרבה מובנים אני חושבת שהיא נייר לקמוס שבה אנחנו, דרכה אנחנו יכולים לראות איך חברה תופסת נשים ובני אדם, מה החברה מבינה על מהו אדם, מהו לא אדם, ובשאלה הקשה שעדיין טובי מוחות מחפשים עליה פתרון, האם אישה היא אדם. זאת אומרת, זה הוכרע כבר שהעובר הוא אדם, עכשיו השאלה אם האישה הוא אדם, כן. צריך... אז אני חושבת, הכותרת של הספר שלך, כן, ששואלת אישה או חווה, נכון? היא בדיוק שואלת על השאלה הזאת, היא אומרת, בסופו של דבר כשאנחנו חושבות על הפסקות הריון, השאלה שעומדת בבסיס השאלה, כולם, האתיקנים למיניהם הם מתחבטים בהמון המון דיונים על האם העובר הוא אדם ומתי הוא נהיה אדם ואיך הוא אדם, אולי הוא קצת אדם. את אמרת קודם שבהלכה אז הוא נהיה אדם כשמתחילה הלידה, או שהוא נהיה אדם בהפריה, או באיזה שלב הוא נהיה. בשום מקום בהלכה הוא לא, אין תפיסה שגורסת שהוא אדם בהפריה. בנצרות, הנצרות. הנצרות, כן, לא בהלכה יהודית. הנצרות התפצלה מהיהדות במובן הזה שלפחות זרמים מסוימים שבה מאמינים שהוא נהיה אדם כבר... כבר בהפריה. כבר בהפריה. ואל מול המון המון עיסוק שיש בשאלה הזאת של עובר והאם הוא אדם ואיך הוא אדם, בעצם אל מול זה, אני חושבת כאילו באיזשהו מקום הבשורה של הספר שלך גם אומרת, השאלה שצריך לשאול זה האם האישה היא אדם, כן? ואיזה תפיסה של אישה והחיים שלה והיכולת שלה להחליט על החיים שלה מעצבת את האופן, את האופנים השונים שבהם אנחנו פוסקים בסוגיה הזאת, חושבים על בכלל מה השאלה בסוגיה הזאת. אז טוב, יש לנו ממש כמה דקות, וזו סוגיה פילוסופית כבדת משקל, אני מנסה לעסוק בה קצת בספר, אבל אני רוצה להגיד כאן שני דברים קצרצרים ממש. א', הרבה אנשים טועים לחשוב שהמדע יכול לפתור לנו את הבעיה הזאת. זאת אומרת, המדע יגיד לנו מתי העובר נהיה אדם, אבל אתם מבינים מיד שזה כמובן טעות לוגית, מפני שכל מה שהמדע יכול לעשות זה להגיד לנו מתי נשלמו כל איבריו של העובר, מתי הוא מתחיל לנוע, מתי הוא מתחיל לחוש כאב, מתי שלב החיות וכולי וכולי. אוקיי. אבל המדע לא יכול להכריע האם הוא אדם, מפני האם הוא אדם, זו שאלה פילוסופית, מה אנחנו מחשיבים כאדם? מה זה אדם? ולכן, אז קודם כל אני רוצה להוריד את זה מהשולחן. המדע לא יכול להכריע בשאלה הזאת, זה דבר ראשון. נגיד, העובר הוא ברית בכלל, זו שאלה כפולה. טוב, כן. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו לגבי העניין הזה של קדושת החיים. הרבה מאוד אנשים מרגישים שאם הם יתירו הפלות, או אם תהיה תפיסה, איזושהי תפיסה מתירנית לגבי הפלות, זה יפגום ברעיון של קדושת החיים. זו אינטואיציה שהיא מאוד רווחת, כי אני מדברת על העניין הזה כבר הרבה שנים, ואני שומעת את זה, אני שומעת את זה בשיח. וכאן כמובן חייבים להעיר מיד, שהשאלה המרכזית שתפיסות פמיניסטיות שואלות היא, האם, או לא האם, אלא האם, כנגד האם בכל זאת, האם השאלה אם העובר הוא אדם היא השאלה המרכזית שבכלל צריך לשאול בשאלה הזאת. אולי השאלה המרכזית של בעיית ההפלות או סוגיית ההפלות זה מי הסובייקט של ההפלה, האישה או העובר, למי מתייחסים עכשיו באותו אופן, למי מתייחסים כשאומרים קדושת החיים, כן? כשמי שאומר שזה פוגם, שהפלות פוגמות ברעיון קדושת החיים, זה ברור לנו שהוא מתייחס בעיקר לעובר. אבל אנחנו מהר מאוד שוכחים שקדושת החיים
היא בראש ובראשונה של האישה, שהיא כבר בן אדם בוגר, שיש לה אוטונומיה, אמורה להיות לה אוטונומיה וחירות לעצב את חייה, כראות עיניה. הם אלה, זה אלה הדברים שהופכים את החיים לכל כך מקודשים וכל כך ראויים להגנה בעינינו. אז כשאנחנו מדברים על קדושת החיים ואנחנו אומרים שהפלות יפגמו ברעיון קדושת החיים, זה ברור שהתייחסנו לעובר. ולי זה ברור שהסובייקט של נושא הפסקות ההיריון הוא קודם כל האישה. זה לדעתי מה שעומד במוקד המחלוקת כאן. אם נפתח לשאלות? כן. יש לנו 6 דקות. הפמיניזם, מה הסיפור עם הפמיניזם, רונית? תשמעי, אנחנו בעיצומה של ההרשמה לתוכנית ללימודי מגדר. כן. זה קצת נישה בתוך כל מה שאמרתן. עניין אותי האנשים שיושבים בוועדה להפסקת הריון. מי הם והאם הם יודעים שמשקרים להם ואיך הם מתמודדים עם זה? אני חושבת שחדווה יכולה לענות על זה, נכון? אני אנצל את זה שהמיקרופון אצלי, לשאול גם שאלה. שאלה אחרונה. לא, רגע, יש פה עוד שאלה, אבל... אוקיי. מה, כדי שיהיה לנו זמן? בעצם במצב הזה של ההפלות, הפרוגרסיביים, הליברליים, נהנים מהפסיקות ההלכתיות, אפשר להגיד, לתועלת שלהם במרכאות, ואולי מתוך המקרה הפרטני הזה, מה ליברלים פרוגרסיביים יכולים ללמוד לגבי שאר המטרות שלהם, או איך לפעול מול ההלכה, אולי יש איזה שהם נקודות ממשק לנושאים אחרים בחיי היום שלנו. את רוצה לענות לשאלה איך פמיניזם קשור? אני יכולה רגע שאלה אחרונה. סליחה, אני מתנצלת. הכל בסדר, זה גם מתחבר למה שהוא שאל. אני חושבת שבעצם דיברנו על גל של החמרות בכל רחבי העולם, וקראתן איזה אוסרנות או איך שלא נתייחס לזה. ובעצם אני שואלת, מה לדעתכן, או מה התשובה שאתן מציעות לאנשים שמדברים באמת על קדושת החיים ועל הסיבות להחמרה, כלומר איך אנחנו יכולים בכל זאת לקדם ולהמשיך את התהליך החיובי שהיה פה בשנים האחרונות לצד הרגרסיה. אני אתחיל. יש לי תשובה שהיא כזה עונה לכמה שאלות. המחקר שלי, בעצם מה שאני כותבת עליו בדוקטורט שלי, זה איזשהו ניסיון להציע, לבסס את האתיקה, את המחשבות, השאלות המוסריות האלה של הפסקת הריון, לא על המבנה הזה שאנחנו לרוב משתמשים בו, שיגיד אוקיי, יש לנו פה איזה קונפליקט זכויות, יש את האישה מצד אחד, את העובר מצד שני, לאישה יש זכות לגוף שלה, לעובר יש זכות לחיים, עכשיו נעשה, נשקול מה יותר חשוב ונחליט. אלא מתוך איזושהי מחשבה שאומרת שכל ההבניה הזאת, כל ההמשגה הזאת של הסיטואציה, היא לא נכונה למצב של הריון, כן? זה לא נכון לחשוב על העובר והאישה כשני דברים נפרדים שאפשר להעמיד אותם אחד מול השני, זה לא נכון לחשוב על שניהם כבני אדם בעלי זכויות שאפשר להעמיד בבית המשפט המדומיין הזה כשני צדדים שווים, וזה בעיקר לא קשור לחוויה של להיות בהיריון ולחוויה של להיות בהיריון לא רצוי, כן? שזה לא, שהמקום הזה, שזה, שכאילו הקשר בין זה לבין להיות בהיריון הוא כאילו, זה מדבר בשפות שונות לחלוטין. ומתוך זה אני חושבת, זה גם התשובה שאני מנסה לתת ללמה הדבר הזה קשור לפמיניזם. זה קשור לפמיניזם ברמה הכי בסיסית, כי כל הדברים שאמרת, הזכות של נשים לעבוד ולהיות חופשיות ולנהל את החיים שלהם, כל הדברים האלה במובן גדול תלוי באפשרות שלהם לשלוט בילודה, אוקיי? להיות מסוגלות להחליט מתי הן רוצות ללדת, מתי הן לא רוצות ללדת, וכי זה חסם מאוד מאוד גדול לכל הדברים האלה, אוקיי? וגם ממש טכנית, את לא יכולה ללכת לעבוד אם את מטופלת בילדים כל הזמן, וגם בתפיסה, כן? האם את אדם ששולט על חייו, שמחליט שעכשיו את רוצה ללמוד ועכשיו את רוצה להביא ילדים, או האם את איזשהו נתונה לטבע או לגבר שאחראי עלייך, וכאילו כשאת בהיריון אז מה לעשות ואין לך מה לעשות משום דבר נגד זה. אבל גם ברמה עמוקה יותר,
אני חושבת שהמקום הזה של לחשוב על החוויה של להיות בהיריון, כמו שאני תופסת אותה, דורש מאיתנו לחשוב מחדש על מה זה האנושי. אוקיי? על מה אנחנו חושבים שזה אדם. זה נכון גם בשאלה של האם אנחנו חושבים שעובר הוא אדם, האם אנחנו חושבים שאישה היא אדם, כן? אבל גם באיזשהו משהו עמוק, התפיסה הליברלית, הרחבה שאנחנו חיים תחתיה, שחושבת על הסובייקט, על האדם, והאופן שבו היא תופסת אותו כמישהו שיש נגיד שמאוד ברור איפה הוא מתחיל ואיפה האחר נגמר, כן? מה שבתוך האור שלו זה הוא, מה שמחוץ לאור שלו זה לא הוא, וחושבת עליו כעצמאי ובלתי תלוי וריבוני, והיריון זה מצב שמאתגר את כל הדברים האלה, כן? אז עד שלא נצליח למצוא הגדרה של בן אדם שגם אישה בהיריון תיכנס תחתיה, כן? שאישה בהיריון לא תהיה מין כזה, אוקיי, בן אדם הוא נפרד מאחר, ואישה בהיריון, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם הדבר הזה, זה לא. וברגע שזה ככה, אז אנחנו בהכרח לא חושבים על נשים בהיריון כאדם, אז כל השאלה הזאת הוכרעה מראש, כן? השאלה האם העובר הוא אדם או אם האישה היא אדם, אישה בהיריון, היא לא נכנסת להגדרה שלנו של אדם, אז מראש הזכויות שלה פחותות מזכויות של עוברים. אני רק הייתי מוסיפה לזה עוד לשאלה שלך, איך פמיניזם קשור להפסקות הריון. זה קשור בטבורו גם לתפיסות מהותניות, בטבורו, נכון, בטבורה, לשאלות לגבי מי אישה, האם בטבעה היא רוצה ילדים, ולכן אין כזה דבר ילד לא רצוי, וזה קשור מאוד לתפיסות מהותניות, שבדרך כלל הן אלה התפיסות שמעכבות את ה... התקדמות של נשים, ויש עוד הרבה מה להרחיב בדבר הזה. לגבי שאלתך, לגבי נשים שמפסיקות הריון בגלל מין העובר, שזה בדרך כלל מין העוברית, זה ברור לך שזה חלק מהתפיסות הפטריארכליות שאנחנו עדיין לצערי הרב מצויים בהן, בוודאי במדינות מסוימות שבהן זה יותר נפוץ, גם פה, ועדיין התפיסות האלה של בנים זכרים, כן? שזה דבר עדיף, וזה היום ונורא, מפני שאם אישה נאלצת לעבור, אם אישה כבר נכנסה להיריון ורוצה את ההיריון ורוצה להמשיך אותו והיא צריכה לעשות הפלה רק בגלל התפיסות הללו, זה באמת מבטא בדיוק את התמונה ההופכית למה הפמיניזם והפסקות הריון קשורות זו בזו. כי כמובן שכשאישה רוצה את ההיריון והיא נדרשת להפסיק אותו בגלל תפיסה כזאת, זה מבטא את העמדה הפטריארכלית החברתית שבתוכה היא מצויה. עכשיו לגבי שאלתך, שגם את הוספת עליה, זו שאלה עמוקה מאוד. אני חושבת, ואני יכולה להגיד על זה רק משפט אחד עכשיו, אבל בעצם כל חיי מוקדשים לזה. אז זה קצת קשה לתמצאת אותם לדקה, אבל בעצם אני חושבת שצריך להחזיר עטרה ליושנה או הלכה ליושנה. הרבה מאוד פעמים אנחנו יכולים למצוא שבהלכה המוקדמת אפשר לחלץ ממנה תפיסות הרבה יותר משוחררות מתפיסות מהותניות. אני לא רוצה להגיד ליברליות או פמיניסטיות, כי אז יהיה אנכרוניסטי לגמרי. גם העמדה המטרנית של ההלכה לגבי הפסקות הריון, זה לא בגלל שבהכרח ההלכה חושבת שהאישה היא סובייקט, כן? אבל הרבה מאוד פעמים ההלכה המוקדמת היא חפה מאידיאולוגיה שמרנית, או היום נקרא לה אורתודוקסית, שזה אידיאולוגיה, אנחנו צריכים לזכור את זה. ואני במובן הסוציולוגי שייכת לאורתודוקסיה המודרנית, אבל בכל זאת צריך לזכור שהאורתודוקסיה היא אידיאולוגיה. וההלכה מוקדמת הרבה מאוד פעמים כשקוראים אותה בעיניים ישרות חפות מאידיאולוגיות מהסוג הזה, אפשר לחלץ ממנה תובנות שהיום היינו קוראים להן ליברליות, או אולי אפילו, אולי, אני לא יודעת אם פמיניסטיות, אבל אני חושבת שזה מפעל שהפמיניזם הדתי והמחקר של הפמיניזם הדתי מתחיל לייצר. אפילו לנו את המוזיקה ברקע, כמו באוסקר, כדי שנסיים. אז תודה רבה, רונית. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה, ענת.